מי שמואב באיטליה ובאוכל שלה, החלטתי לקחת את החבר שלי, קובי מאור, לסיור בשני אזורי קולינריה מרגשים ביותר באיטליה, טוסקנה ואומבריה. יחד עם קובי נראה איך אפשר לאכול כמו מלך בכל תקציב. להתחיל את היום בדוכני אוכל רחוב ססגוניים. לעצור לארוחה במסעדות משפחתיות שהן חלק מהתרבות האיטלקית. ולסיים בערב במסעדות גורמה מפוארות. וכן, נפגוש גם כוכבי מישלן. משה, יאללה, אני רעב, מה אוכלים? רגע, קובי, מיד מתחילים. יאללה, קובי, בוא. אנחנו באומבריה. בוא תכיר את חברה שלי, תמרה. פה נשען כל השבוע. זה יהיה הבית שלנו. משה, תזרו מיו, כמסטן. Sono così contenta a vederti. Sì, questo mio amico Kobe, si chiama Kobe. Kobe, benvenuto, shalom. Shalom, io sono Kobe Maore. ברוכים הבאים. רגע, רגע, אני מדברת עברית? כן, מדברת עברית, ועוד איך מדברת. איטליאני אמיתי, מדברת עברית. מה זה טרבי? וילה טרבי זה וני, וידי, ויצ'י, שזה אומר באתי, ראיתי, ניצחתי. אנדיאמו. בואו תיכנסו לבית, אני רוצה להראות לכם את החדרים. תמרה, ספרי לנו על המקום היפה והמקסים הזה. המקום הזה זה מקום שהוא צריך לגלות אותו. אנחנו נמצאים באגם טרזימנו, במקום שאומבריה וטוסקנה נפגשות, ובאגם הן מתנשקות. אומבריה מקסימה, אומבריה ירוקה, תרבותית, מסתורית מאוד, יש לה ערי תרבות יפהפיות, פסטיבלים. ומה יש פה לאכול? מה אוכלים פה? משה, זה סלו פוד פה. אוכלים פה כמהים לבנות, כמהים שחורות, זעפרן, שמן זית, יין. ומה עכשיו אוכלים? משה, היום יום רביעי, קח אותו לטרבלצה, לחבר שלנו. כן. היום הוא מכין את הפורקטה, רק היום, יום רביעי היום. פורקטה? פורקטה, בוא, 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 אני אסביר לך בטח. יאללה, רוצו, רוצו, יאללה, קח. ומיד, ומדברתי, צאו. משה, די, אין לי כוח, אני רעב, באמת. אבל עכשיו אנחנו הולכים לעבוד. די, משה, אני רעב, אני עושה פה איזו מיטה איטלקית, אני לא זוכר. לא, אתה חייב, הבטחתי לו שנבוא נעזור. הבטחת לו, די, אנחנו הולכים כבר שעה. בוא. די, כבר אין לי כוח, באמת. מרצ'לו, אפרי. מרצ'לו! נו, מה, אתה עובד עליי, מה זה מוסך? לא מוסך, תראה, איזה ממלכה יפה עכשיו. בוא נראה. זה לא מוסך. מה זה? אתה תראה, מטבח. בוא מסי, טוטו בנט. הלו, מרצ'לו. מהמיקו, קובי. Nice to meet you. Sì. כיף את שם, אדסו. אדסו, io sto lavorando, sto preparando la purtista. Io, lui, io, te aiuto. Very hungry. Hungry, I want to eat it. וואו. אם אתה רוצה לאכול, חייבים לעבוד. אוקיי, בבקשה, אני מוכן לעבוד. I want to work, Lavorare, sì. אוקיי, grazie. I'm going to cook this pork. Iniziamo aglio. Lasciatelo massage. Massage? Lui è specialista per massaggio. Sì, le piace? Thai massage. I know how to do Thai massage, you know? אבל תראה בעדינות, תראה איזה את האצבעות שלו בעדינות. לאט לאט, לאט לאט, מסאז' עדין. מסאז' עדין, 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 ככה. דוקי לשלנו, איזה מצב. תראה איך הוא נהנה. אתה שומע? כן. שמעת מה אמר? שמעת מה אמר? משה, משה, למטה, בגב, בגב. Adesso mettiamo rosmarino. Così, intero? No, mettiamo le piccole foglie. מה זה מאכל הזה? מאכל מסורתי? זה איזשהו משהו שהוא עובר בתרבות? מה אנחנו עושים? זה מאכל לאומי, מהרבה הרבה הרבה שנים. דאריבה דה קווסטה זונה, דה... הזונה דה לומבריה דה לטוסקנה. באמת
mettiamo questo che è finocchio. Sì. Ok. Wow. Insieme a questo che è pepe. Per pilpe. עכשיו תעשה הפשי! סתם. אין פה לי קסטו. אין פה. כמויות הוא יודע לבד? כן, לבד. אתה 30 אני. 30 שנה הוא עושה פורקטה. 30 שנה עושה את הדבר הזה? כן, אז הוא לא צריך לשקול. פר בן, סנסה אזגררי. קוזי ככה? קוזי? אנקי דינטרו. אוקיי, תפזר. Lasciate lì cantare, e la chitarra in mano. Lasciate lì cantare, una canzone piano piano. Un italiano vero. Adesso dobbiamo mettere il sale. Un cenanitte. Che? Cenanitte. Che? Le zampe, i piedi del maiale. Araglain. Ok. Ci sono le orecchie. Ausnain. Ok. C'è il fegato. Ah. כבד. פגטו? לא פגע, כבד. אה, אוקיי. סי. איקוורי. הלב שלו, הלב. הלב, זה הכי חשוב. טוטי ג'קוטי. הכל מבושל והוא ממלא עכשיו. ואנקי איו, קוויסטו אי איו. וגם שני אישום. זה מפזר? דנטרו, על מיאל. באמצע. Adesso dobbiamo mettere il palo dentro la porchetta. Andiamo. Giuffè? Sì. קפיצה במוט? סי. קפיצה במוט? I can go like this. אולימפיאדה. In jump. אולימפיאדה. Like this. אוקיי. סי. Quella parte deve entrare dentro la bocca del maestro. בתוך הפה. La bocca della verità. La bocca della verità. אוקיי. שיעור מלאכה. שיעור תפירה. תפירה, בישול, מילוי. כן. משה, מה עושה עכשיו? מה זה החורים האלה? החורים האלה... שבזמן האפייה, בזמן התנור, כל השומן יורד מאחורים. קובי, עכשיו, על העגלה, מהעגלה לתנור. על העגלה? לתנור. אוקיי. ביי ביי, חמוד. ביי ביי, לילה טוב. קובי, הגיע הזמן לטעום מהפורקטה. תראה איזה תור. מה זה, עכשיו אני אחכה את כל התור הזה? נו, משה, באמת, אני עבדתי כמו חמור. מה, הוא לא יכול לקצר פה תהליכים? איטליה, יש פה תור שווה לחכות. משה, מה שווה לחכות את כל התור הזה? אנחנו עשינו את הפורקטה. שווה לחכות? מרצ'לו, היי, רימבר אז... בוא ננסה לעקוב. Marcello, non c'è protezione. Tieni, rega. Marcello, no protezione. I want my borghetta. Ok? Ehi! Che non c'è borghetta! This is mine! Ok! Bye, bye. Che non c'è borghetta! Un cuore matto che ti vuole bene e ti perdona tutto quel che fai. Boh, Kobe, chef. Sì, lo so, tazzaga. Ah? עכשיו תיטע מה זה פורקטה. לא פרדרי, כוזי לא פרדרי. כל בן אדם צריך בחיים שיהיה לו מרצ'לו. אני, אם היה לי פורקטה מגיל 13 עד היום, היית פוגש קובי אחר. קובי יותר בסרני, עסיסי, שומני, מרייר, מושלם. מונדו, סולטנטו וסויו תיגואר. תקשיב, זה היה מדהים. לראות את מרצ'לו עובד עם תשוקה כזאת בעיניים, זה פשוט מרגש. טעים, הלאללה. תקשיב, זה היה מושלם. נהנה. עכשיו, משה. כן. בדרך למרצ'לו אני ראיתי מקום מדהים שאני רוצה להפתיע אותך. כן. ולקחת אותך למקום המקסים הזה. כן. בוא איתי בבקשה. גלידה. ג'לאטו. ג'לאטו. ג
Grazie mille. Grazie. Listen. Na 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 emozione. וואו, וואו, וואו. לגלידה הזאת מסורתית. עושים את זה בעבודת יד, חומרים טבעיים, הכל טעים. וחי חמוש, באמת, היינו צריכים להישאר בגלידה. יש לי תחושה שהלכנו לאיבוד. אל תדאג, אתה איתי, סמוך עליי. אנחנו מחפשים מסעדה משפחתית. מה זה המקום הזה? לא, יש שם איזה בית יפה. אולי תנו לנו לשתות שם. בואו תבקש ממני איזה גזטה. אוריד את הגלידה. עזוב, עזוב, בוא, בוא. בוא, אל תדאג. בוא, אל תגיד לי, אל תדאג, משה, אני יודע, אני מפחד, בלחץ, אני לא יודע. מה סמוך עליי? בוא. אני יודע מי יצא עליי מהמקום הזה? בוא. טוב, תקשיב בזהירות, בוא, תקשיב. תרגם לו בפשטות. גזטה, להוריד את הגלידה, שיכוון אותנו לאן ללכת. לא מנג'ל. לא מנג'ל. הנה, אני רואה פה מישהו, בוא. Buongiorno, come stai? Bene, bene. Questo mio amico Ciao Kobe. Walter, Kobe. Sono Walter. Dove sì. sono questo locale? Siamo alla locanda delle scuderie. Sì. A Chiusi. Ah. E qui si può anche mangiare. Ok, buono. Bene? Ken, buono. Ravioli ule masse, shnei dapei pasta meudakim, sheveneem milui. Vapam amilui shelanu sirpad, tered vericotta. הרביולי מגיע מאזור אמיליה רומניה. באיטליה הוא נחשב למאכל מיוחד וחגיגי. נבשל את הרביולי בסיר מים רותחים ונגיש לצלחת עם רוטב, חמאה, ירקות ואספרגוס. או, הנה מגיע. Sì, che ravioli questo? Ravioli alle ortiche con verdure. Ah. Prego, buon appetito. Grazie. Grazie mille. זה רביולי עם סירפדים, עם ריקוטה וטרד, וזה נראה נפלא. סירפדים? כן, זה שעוקץ בידיים. טוב, משה, אני חושב שיש לנו מזל. מזל שהלכנו לאיבוד והגענו לכאן. מזל שאכלנו גלידה והיינו צריכים סודה. כן. ומזל שפגשנו את השף הנפלא הזה. טוב, בתיאבון. כל שם. מגרד לך. מגרד לי. סתם. אני רוצה לתת לך שני טיפים. אחד, רביולי אוכלים רך, לא אל דנטה. הטיפ השני, הרוטף תמיד מחכה לפסטה. מוי שלי, פגשתי הרבה אנשים בחיים שלי, אבל מורה נפלא כמוך עוד לא פגשתי. תודה רבה. תודה לך, יקירי. לחיים. לחיים. רוצים לזכות במתנה בניחוח איטלקי? ייכנסו לפייסבוק של ערוץ האוכל, ישתתפו בפעילות ואולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת אל גמיש. מצננים לכם את הקיץ עם מיטב הציוד לעולם הגלידריות. פסטה איטלקית טריה, תוצרת בית. פסטה דלה קאזה. פוג'יצו, אומנות המיזוג היפנית. Ogni istante attenderà fino a quando d'improvviso. משה, בוא ספר לי מה זה המשקה המדהים הזה. אפרול זה אפרטיבו שהאיטלקים שותים לפני ארוחת הערב. אוקיי. זה משקה שהומצא ב-1880 על ידי אחרים ברברינו, הוא עם 11% אלכוהול. ואתה מכין את הקיבה לקראת ארוחת הערב. היא בעצם מבוסמת, קצת שיקורה כזו. ואז אתה אוכל יותר. אתה יכול לאכול כזה בלי שהיא תשים לב, ואז מעולה. אז אני אאחל לנו בריאות והצלחה ואושר. ושארוחה תהיה טעימה. סלוט. לפני המסעדה הבאה, רצוי שנחליף לביגוד מתאים. וואו, משה, תקשיב, אני אכלתי כמו חזרזיר. אני מודה שהאוכל האיטלקי כל כך אלגנטי שאני עדיין רעב. אכלנו אוכל רחוב, היינו באוסטריה, ועכשיו אני לוקח אותך לרסטורנטה, מסעדה מאוד יפה, מאוד טעימה, בעלת כוכב משלן אחת, וואו. ואני אכיר לך את הטבחית סילביה ברקי. תראה איזה יופי. זה המקדש. אלוהים. למה מגיע לי כל הטוב הזה?
Buonasera. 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 Si. Grazie. Would you like to learn how to make a very good pasta like this one? Sure. Come with me? Okay, andiamo. Andiamo. Okay, thank you. Thank you for having us. I'm very happy to show you how to cook fresh pasta. It's a typical in this area. So the name is Pici. Pici. You see, this one is very easy. You can mix just water, flour, a pinch of salt. All. And then we transfer on the board and we start to mix. Just let come together, forming a sort of ball. I think I'm falling in love. Yeah. Really, really. No, for the pasta. No. It's you and the pasta and this place. You know, I can't. I don't know. I can't go back. I can't go back. Wow. Moshe, what should we do? Telephone to wife. I'm staying here. This one, you see how it's beautiful and ready. Che bambola. Adesso noi usiamo il mattarello. We can roll a little bit, not too much, because after we start to cut the pasta in strips. You see? Okay, I can cut more pasta for you. אתה יודע, סבתא שלי הייתה בדיוק עושה כך. כן? כן. And now? עם מטרלו כזה. אתה מתחיל מהאמצע. מהאמצע. מהאמצע לכיוון הזה? סילביה ברקי, היא בעלת האחוזה פה, היא בעלת כוכב משלן אחד. יש לה פה יקב פנטסטי, מסעדה נהדרת בכל האזור. באים מכל העולם לאכול פה, ואישה נפלאה, אפילו הייתה בארץ. Now you must cut vegetables. No problem. Okay, bye. Hello, we need a little bit of zucchini and onion. Let's take some beautiful tomatoes. Wow. You see? Wow. They are now in season. Beautiful. They are wonderful. And maybe you cut in strips all these vegetables, but very tiny. Okay. If in the future you have a place in my kitchen, if you want, because you are very good. These were fantastic. Yeah, yes, for sure. Now we are at the moment of onions. In the meantime, I put in a pan a little bit, one clove of this garlic. You special. See how it's beautiful. It's a special, it's aglione. Aglione della Val di Chiana. We are in Cortona. And Cortona is typical from this product. It's unique and very special, you see. And you know that this garlic is at kiss proof. I mean, we can eat all this garlic and we can... I can kiss you now. תקשיב, חייבים לקחת דבר כזה הביתה. אני רוצה לעשות שרשרת כזאת, ככה, שרשרת. נגד עין הרע. נגד עין הרע, ושיהיה לי מלא שומים בחיים. עכשיו תחתור. אוקיי. See that is a beautiful color. See. That's fantastic. Carbonara. Vegetarian. Okay. Now I put here to cook the garlic kiss proof. Thyme, chili pepper. We wait until the garlic started to be soft and gold, and after we put the vegetables. Also the peas are nice, colored, flavorful, and of course the onions is very nice. The spring onions and the zucchini. Also I add the tomato at the last minute, also because I don't want to melt totally. I want to keep a little bit crispy. Al dente. Al dente, okay. Now we add also the tomato, the last touch, okay? Tami, arrote, bechake, la pasta. Chok. Vai, Kobe. Sempre. Butta la pasta. Now we must cook the pasta for 4 minutes. עכשיו שמים את המלח בסוף, בירקות. Little bit of salt. Now you can touch. ואתה תרבר, כן. The carbonara, remember, needs also pepper. Black pepper, because the name is carbonara, is from the black color. Anyway, we put also here, we also in the eggs.
Silvia, we need water. Yes, we need to add the water of the pasta, pasta because it contains starch. And starch helps to make a very creamy our sauce. You see that one? And now it's also our pasta is ready. You want to take out by yourself? Okay. Bye. Great collaboration today. Mamma mia. Mamma mia. And now we must remember we have to add a little bit of liquid. Water. Now we must add also some oregano. Oregano is fantastic from the garden. Yes. It's not fresh, more than fresh. And also we have a marjoram. Majoran. Majoran. So good. And of course a touch of basil because all the herbs with the vegetables they come perfectly. Andiamo. Pronti per ripiattare. Prontissimi. Oh, allora, to make a very nice dish, we can make the creamy egg sauce on the bottom. Che profumo! Wow, wow, fantastico, wow, wow. Guarda. Vai, vamo il bezzin, ci va lecha. Moishe. Now we grate a little bit of lemon zest. Geonut che bapashtut. Madim, adavar adem. And now the last touch. What is the last touch? My basil from my garden. This one is the best. You can pick it. Bravissimo, bravo. Wow. Oh, so sim, voilà. Bravo. בתיאבון. אבל רגע, לחיים. לחיים, ידידי. אני שמח שאתה פה. שמח שזמנת אותי. תודה רבה. מנג'ה. מנג'ה. מנג'ה זה לאכול. ללא מילים. אין מילים. תשמע, זה מרגש. זה מושלם. אני לא טעמתי פסטה כזאת, מימיי. כל החבילה הזאת עם הנוף מקרין על הפסטה, זה עושה איזשהו התרוממות נפש מאוד מאוד מרגש. משה יקירי, תודה רבה. נהניתי מאוד. אני עברתי חוויה שהרבה זמן לא חוויתי, ואני שמח על היום הזה. תודה רבה. מצפה לנו יום נוסף. עם הרבה חוויות, עם הרבה אוכל, עכשיו אתה הולך לנוח ולישון. Tremo davanti al tuo seno. Ti odio e ti amo. È una farfalla che muore sbattendo le ali.